אלפי מסרים ממש מגדולי הדור. מגדולי הדור, אני לא יכול לומר את שמותם. אני לא יכול לומר את שמותם, ממש ביקשו ממני בשום פעמים ואופן לא לומר את שמותם. אני אתחיל עם אחד מהגדולים, ממש בשניהם ליטאים, בסדר? שניהם ליטאים. ממש גדולים בכלי מידה, גדולים מאוד במרכז הארץ. זהו, לא יכול לומר יותר מזה כלום. אז ככה, אחד התבטא, ניגשו אליו אתמול, ושאלו אותו איזה משהו ספציפית, אני כרגע לא יכול לומר מה שאלו אותו, ודיברו אותו בעניין, ואמרו לו זה משהו מסוים, שאלו אותו זה משהו מסוים, והוא ענה, תדעו לכם, עכשיו צריך לבקש משיח, כי אנחנו בעת צרה אל יעקב וממנה יבשע, אנשים לא מדמיינים איזה מצב אנחנו נמצאים. זה אחד מגדולי הליטאים, מה שהוא התבטא, זה פחות או יותר המילים שהוא אמר, שאנחנו נמצאים בזמן שצריך לבקש משיח, זמן של עת צרה אל יעקב, ואנשים לא מדמיינים כמה צריך החמש המים, איזה מצב אנחנו נמצאים. תבינו את הדברים, זה הדברים אחד לאחד. ואני רוצה לעבור למסר הבא. המסר הבא הוא שיש גם אחד מגדולי הליטאים, לא יכול לומר את שמו, לא יכול להיכנס לנו לזה, אבל אני קיבלתי טלפון ממש מקרוב משפחה מדרגה ראשונה. מדרגה ראשונה או שנייה, אבל ממש, איך אומרים, בני בנים הרם כבנים נקרא לזה ככה. בקיצור, מה הסיפור? הסיפור הוא ניגשו אליו ודיברו איתו על העניין של, של עוד תקופה קצרה, אני לא יכול לומר מה, יש איזה משהו משפחתי, יש איזה אירוע גם, שגם פורים בפנים, ודיברו איתו על כמה דברים שמתכננים לעשות ממש בקרוב, ודיברו איתו על זה, ומה שהוא אמר להם, אמר להם, אתם מדברים איתי על התאריכים האלה? אני אפילו לא רואה אותם. מרוב שאני רואה את רגלי המשיח כבר כאן, כך הוא אמר. אתם חושבים שמי הוא אמר? הוא אמר, דיברו איתו על תאריכים מסוימים, ביניהם זה פורים, ועוד שני תאריכים שדיברו איתו, ואמרו לו, מה הרב? משהו מסוים שמתכננים משהו וכולי. אמר, אתם מדברים איתי על תאריכים שאני לא רואה אותם. אני רואה את רגלי המשיח כבר כאן. זהו. איך אומרים? צרות רבות כנער, אז תודה. אז תחכה לו. מנבו על הערים רגלי מבשר. משמיע שלום, משמיע ישועה. בעזרת השם עוד מעט קאט, ממש קאט, מי שהולך להתגלות זה משיח תזכנו, הוא הולך פשוט, אנחנו צריכים להתכונן לדברים גדולים מאוד שהולכים להיות פה בפתחנו.